וזה, די, חייבים להפסיק את זה. בלי שזה כבר נרטיב חוזר מהקדנציה הקודמת, אז בין אם זה עובר, בין אם זה השולטת במדינה, ובין אם זה פתאום לעוות את הגוף שלי, וזה בכלל לא אני. ודי, אין לי כוח כבר לזה. פשוט אין כוח. ושהאמת היא כל כך שונה, אין כאן שום עבירה על חוקי בפור ובפור. אין כאן שקל אחד כפול, שבה אין כאן כפל מחירות, אין כאן סוכנות נסיעות שמהווה בנק. זה לא ראשון טור, זאת אומרת, זה משהו אחר. ממש לא. הכל חוקי, הכל תקין, הכל שולם, הכל שולם, הכל. ודבר שני, שצריך גם לזכור, שאף פעם, אף שקל אחד, לא עלה למשלם המסים ועל חשבון המדינה. בטח לא לילדים שלי, בוודאי, בוודאי. שרה נתניהו היא קר למכות, להקעות, לחיצים. בואו נתעלל בבובה הזאת עוד פעם, בבובה הזאת, בפלקט הזה, שקוראים לזה אשת ראש הממשלה. אבל אני רוצה להגיד לך, סיוון, שזה לא פלקט. אשת ראש הממשלה זה אדם אמיתי. צביעות, כזאת צביעות, כזאת התחסדות. וזה, די, חייבים להפסיק את זה.